שלום עליכם, הויטה איזדילצת טאג פון חנוכה, זאת חנוכה. וירזגן יצ תהילים פסלמן דרייסיק. מזמור שיר חנוכה סבייס לדוד. הרוימים חו אדינוי קידי ליסוני ולא ישימחתו איוויילי. אדינוי אלוי הוי שיבת ילכו ותרפואיני. אדינוי אליסו מן שואל נפשי חייסוני מיור דיבויר. זמרו לאדינוי חסידו ואוידו לזכר קודשוי. כי רגע באפו החיים ברצוינו, בערב יולים בכי ולבויקר רינו. ואני אומרתי בשלוי בא למות לו אלום, אדינוי ברצונו חרמדתו לארי אויז, הסתרתו פונכו איסי ניבול. אילכו אדינוי אקרו ולאדינוי אסחנון. מה בצע בדומי ברידתי אל שחס, היו איתכו אופר היגד עמיתכו. שמע אדינוי וחונני, אדינוי יהיה אויזר לי. הופכתו מספדי למוחו הילי, פיתחתו סקי ותזרני שמחו, למען יזמחו חובו ולא ידוי מאדינו אלוהיין לו, לא מוידקו. יהי רוצה מלפונכו, מוגדי נביא לגות, עמזות חנוכה, וגנדי תהילים דיאם וירגיזקט, אופנה, אונזרי הרץ, אינדיינה תורה, שיק ביטה רפואה שלמה, גוטה בסרונג, פרעיינה קראה לקרנקה, גזונט עם קרפר, גזונט עם זיילה, גזונט עם פסיכה, גזונט עם מנטל, פרידן צוואוזה, אלה גיפנגנה, אלה לא יתדיעם צורס איניר אליב, אלה לא יתדיע אונטרוויקס זינט, זון גישוץ ציין, זון קומן אין אירן אורט, אין די ארדה, אין די לוב, זון נישט פסירן. אלה לא יתדיעם קיינה קינדר, גיבדן אין זרע חיו וקיום, אלה לא יתדיע קינדרלוס, זול בקומן קינדר. די שוונגרה פראוון זול בלייבן גזונט און לייכטר שוונגרשפט, זול זי נישט פרלירן און קיין פל גיבורט האבן, און אובן א שיינה און לייכטן גיבורט אין די ריכטיגן אורט און אין די ריכטיגן צייט. אלה פראוון די שטילן אירה קינדר זול אובן גענוג מילך, זול זיין גזונט און שטארק. אלה קינדר זול וואקסן גזונט און גשוצט. Zum Torah schütze die Kinder von böse Auge, von schlechte Auge, von Pandemie, vom Satan, vom Yetzerara. Mach die Regierung soll sein gut, soll alle Menschen soll leben in Frieden und in Guten. Bracha, Hatzlacha, Siyata Dishmaya, Segen, Erfolg, Gottes Segen. Und gib uns alle Parnose, genug Lebensunterhalt. Miotro Arechovo Vameleo, von deiner breiten und großzügigen Hand und nicht von allen anderen Menschen, wo ihre geben, ist ein bisschen und mit viel Schande. Von deiner Hand gibt das genug. Und gib jedem Mensch seine Mangel und seine Bedürfnis. Und die alle, die wollen heiraten, soll heiraten. Und die alle, die brauchen in ihren nächsten Schritt am Leben weiterkommen, soll kommen. Und die Hauptsache soll kommen, die Geule, und Moschiach soll kommen, und man soll bauen den Bet HaMikdash HaShlishi, und sollen wir zünden die Menorah in Bet HaMikdash, in Jerusalem, noch in unserem Leben. Amen. Sag Amen. Amen.